נעשה אינטרודקשן, שרון ונדב יתחילו עם הדברים, יציגו את עצמם וירוצו איתנו עם, עם התכנים. מגניב. אז אני אשתף מסך. בואו נעשה שיתוף מסך. מהמם. טוב, אז רגע, אולי באמת, טוב, אז קודם כל נעים מאוד. אז באמת היום אנחנו נעשה איזשהו אינטרו קצר על כל הנושא של קוברנטיס ודוקר. אני, שמי שרון אוליאר, נעים מאוד, Cloud Solution, Senior Cloud Solution Architect במייקרוסופט. אני אעביר את החלק הראשון, יותר אני אתמקד בנושא של, דוקר וקונטיינרים, ואיתי גם, יציג נדב. נדב, אתה רוצה להציג את עצמך? נעים מאוד כולם, נדב בן חיים, Cloud Solution Architect במייקרוסופט ישראל, בעולמות ה-Application Modernization ו-Application Innovation, מתמחה בכל מה שקשור לקוברנטיס, אופן שיפט, קונטיינרים וכל עולמות הדיו-אופס והמודרניזציה. אז נדב באמת ייקח את החלק השני של, של ההרצאה שלנו, יותר להתמקד על, קוברנטיס. רק בקשה קטנה, בגלל שבאמת זמננו קצר, אלי הגביל אותנו ב-45 דקות, אנחנו מבקשים שאם יש שאלות, או לרשום בצ'אט, או לרשום לעצמכם, מי שירצה להישאר אחר כך, אני ונדב נשמח לענות על שאלות, אבל אנחנו באמת רוצים לכבד את מי שנרשם, ולהעביר פה, ולתת את ההסבר המלא, ושאלות אנחנו ניקח בסוף. אז בוא נתחיל את ה... בוא נתחיל. אני אעשה share. רגע. אלי או נדב, רק תגידו לי ש... או מוריה, רק תגידו לי ש... שרואים. רואים, שומעים טוב. מגניב. אז בוא נתחיל. אז סבבה, מה נדבר היום? נעשה introduction קצר. נסביר על קונטיינרים. אני אתן דמו על קונטיינרים, יהיה פאן, אני מאוד מקווה, ואז נדב באמת ייתן את האינטרו שלו על, קוברנטיס, ונעשה דמו, וכמובן, כמו שאמרתי בסוף, שאלות, מאוד מאוד נשמח. על זה עלינו, יש פה את האימייל שלנו, ואת הלינקדאין שלנו, וכמובן את הגיטאב שלנו, אז מי שרוצה ליצור קשר, אנחנו מאוד נשמח. אז בואו נתחיל. בעצם מה זה, אז בוא נתחיל ונדבר על מה זה דוקר בעצם. מה אנחנו רוצים להגיד שאנחנו אומרים את המילה דוקר או קונטיינר ואיך זה מתקשר. אז כשאנחנו מדברים על פיתוח של אפליקציות חדשות, אם פעם היינו מדברים על איזשהו מונוליט אחד גדול, איזה אפליקציות מאוד מאוד מורכבות וגדולות שמכילות הרבה פעמים גם את הקישור לדאטאבייס וגם את הקישור ל-UI, ואפליקציות כאלה שהן מאוד מאוד מתוסבכות, מורכבות ובעיקר גדולות מבחינת הגודל, הבינו שזה לא, הבינו בעולם שזה לא לעניין לפתח כאלה מונוליטים עצומים, זה גורם להמון בעיות, לדבק כזה, כזאת תוכנית גדולה, זה משהו שבאמת מטורף, לתחזק אותה מן הסתם, להפיץ אותה, כל הגודל הוא יוצר בעיה מאוד גדולה, ואמרו חכמים ממני, בוא נחלק אפליקציות מאוד מאוד גדולות, בוא נחלק אותן לחלקים קטנים, שכל חלק עומד בפני עצמו, כל חלק אפשר לדבג אותו בנפרד, אפשר להריץ אותו בנפרד, אפשר להפיץ אותו בנפרד, מה שאומר שאפשר גם לשדרג אותו בנפרד, אין תלות בין הרכיבים השונים, ובעצם קראנו לזה קונטיינר. בעצם קראנו לארכיטקטורה הזאת, בעצם קראנו מיקרו סרוויסס, בעצם לקחת את האפליקציה הגדולה, לחלק אותה למיקרו סרוויסס, לחלקים קטנים. קונטיינר זה בעצם יישום של אותה ארכיטקטורה, שבגדול אנחנו קוראים לה מיקרו סרוויסס, אחד מהיישומים שלה זה הנושא של קונטיינר או דוקר קונטיינר שנדבר עליו עוד מעט. יש לנו באפ מודרניזיישן, יש לנו עוד בוא נגיד עוד כיוון שנקרא סרברלס. סרברלס בעצם אומר, בניגוד למונוליט של פעם או אפילו לקונטיינר שעדיין אני צריך לארוז אותו ולהריץ אותו על איזושהי מכונה, סרברלס אומר, זה מודל ענני נטו, אומר אני לא צריך מכונה, אני אשלח לענן את הקוד שלי, והמפעיל, אותו מפעיל של ענן, ידע לקחת את הקוד ולתת לי איזה מכונה רנדומלית ולהריץ את הקוד על אותה מכונה,
שוב פעם, הרבה פחות תחזוקה, אני לא צריך לתחזק VM'ים, זה גם איזשהו טרנד. היום אנחנו נתרקד בנושא הזה של מיקרוסרוויסס, וספציפית בעולם של הקונטיינרים, שהוא בעצם מה שנקרא סטנדרט דה פקטו היום בשוק, לנושא של פיתוח אפליקציות. אז על מה בעצם בא כל הנושא הזה של קונטיינרים לענות? איך אני יכול לפתח אפליקציות בצורה יותר מהירה, יותר אמינה, להפיץ את האפליקציה שלי בצורה יותר מהירה לאיפה שאני רוצה להפיץ אותה, וכמובן לפתח אותה בצורה ביותר מהירה ולענות לצרכים של הביזנס בצורה הרבה יותר טובה ומהירה. איך אני יכול להפחית עלויות בתחזוקה של האפליקציה שלי, בהפצה של האפליקציה שלי, וכמובן איך אני יכול לעשות את זה יותר פורטבל, איך אני יכול להעביר את האפליקציה מ-VM ל-VM, מסביבה לסביבה, אולי אפילו מענן לענן, בלי יותר מדי בלגן או בעיות. אז על מה, אז חוץ מהנושא הזה של באמת איך מפתחים אפליקציה, קונטיינר בא גם לענות על עוד כמה בעיות קטנות או אולי גדולות. אחד מהם זה הבעיה של מנהלי האפליקציות. מנהלי אפליקציות היום באים ואומרים, על מה, אנשים שואלים אותם על מה הם מוציאים את רוב הזמן שלהם, אז הם יגידו שרוב הזמן של מנהלי אפליקציה זה לעשות maintenance לאפליקציות הקיימות, הם צריכים לעשות redeploy לגרסאות חדשות, troubleshooting לגרסאות קיימות, ובעצם נשאר מעט מאוד זמן אם בכלל לעשות deployment לאפליקציות חדשות לגמרי, שזה בעצם מה שהביזנס רוצה, מה שהארגון שלנו רוצה. אנחנו רוצים לפתח אפליקציות חדשות שיענו טוב יותר על הצרכים של הלקוחות שלנו, ובמקום זה אנחנו מוצאים את עצמנו משקיעים את רוב הזמן בניהול האפליקציות הקיימות והישנות. אותו דבר המפתחים, גם המפתחים יש להם בעיה מאוד מאוד דומה. את רוב הזמן שלהם הם משקיעים בשוב פעם לעשות מיינטננס לאפליקציה הקיימת, לתקן בגים, להוסיף פיצ'רים לאפליקציות קיימות, לתקן את הפיצ'רים שמישהו אחר הוסיף, ושוב, המעט מאוד זמן אם בכלל, נשאר להם לפתח אפליקציה חדשה. שוב, מה שהביזנס היה רוצה, שרוב הזמן המפתחים שלו יעבדו על אפליקציות חדשות, ולא יקדישו זמן לאפליקציות הישנות. כל הבעיות האלה שראינו, אנחנו מקווים שקונטיינרים עוזרים לענות עליהם בצורה יותר טובה, תכף תראו איך. עוד איזושהי בעיה שבא הקונטיינר לפתור, זה הבעיה המוכרת לרוב המפתחים, שמוכרת לרוב המפתחים, ואני מקווה שחלק מאיתנו פה גם פיתחו אי פעם, תמיד מפתח אצלו בסביבה המקומית שלו, אם זה על VM שלו, או אפילו על הדסטופ שלו, והכל עובד, הכל רץ בסביבה המדהימה שלו, הכל נפלא, ברגע שמעבירים את זה ליצור, שום דבר לא עובד. למה? כי בסביבה שלו כמובן הכל מקונפג, הכל מקוסטם כמו שצריך, כל הטוויקים שהוא עשה, וב-VM של הפרודקשן כמובן, עכשיו אף אחד לא זוכר, המפתח בטח לא זוכר מה צריך לעשות. שוב, זה בעיה שגם אותה הקונטיינר יפתור לנו. בואו נתקדם. אז מה זה בעצם קונטיינר? קונטיינר זה בעצם, כמו שכתוב פה, isolated process, זה process שרץ על מערכת ההפעלה, דרך אגב גם לינוקס וגם ווינדוס, בואו נראה את זה טיפה עוד מעט, אמנם קונטיינרים צמחו מהעולמות של לינוקס, אבל היום גם בווינדוס יש לנו קונטיינרים, ובעצם זה process שרץ על איזשהו קונטיינר אנג'ן, לדוגמה, דוקר זה סוג של קונטיינר אנג'ן, יש עוד כמה, ומה שהוא נותן לנו סביבה בעצם שהיא isolated, שאנחנו יכולים לקחת את אותה סביבה, את אותו קונטיינר, ולהעביר אותו בין מחשבים, והקונפיגורציה, אותה קונפיגורציה, כי הקונטיינר הוא אותו קונטיינר, בעצם האפליקציה שלי רצה באיזושהי קופסה סגורה, קונטיינר לצורך העניין, שהיא כבר מקוסטמת עם כל הסביבה, לא צריך לעשות שום דבר מעבר, לא צריך להתקין כלום, פשוט מריצים את הקונטיינר, אנחנו נראה את זה עוד מעט בדמו, והכל עובד, הכל מקוסטם, לא צריך עכשיו להתחיל לחשוב מה אנחנו עושים. מה ההבדל בעצם בין קונטיינר ל-VM'ים שאנחנו קיימים? אתם יכולים לראות פה מצד ימין למטה, ואולי בשקף הבא אנחנו נראה את זה טיפה יותר טוב. מה ההבדל בין קונטיינר ל-VM? אבל כמו שאמרתי, קונטיינרים הם הרבה יותר מהירים, תכף נבין למה, הם הרבה יותר קלים, תכף עוד מעט נבין למה בשקף הבא,
הם לא גדולים כמו VM, הם הרבה יותר קטנים, אני יכול להעביר אותם בצורה יותר, להעביר אותם בצורה מהירה, אני יכול לשכפל אותם, אם יש לי עומס פתאום על האפליקציה, אני יכול לעשות, לשכפל אותם בצורה מאוד מאוד מהירה, זה לא כמו להרים VM שלוקח דקות, קונטיינר להרים בדרך כלל זה כמה שניות, מאוד קל לנהל אותם, שוב פעם, בגלל שהם קטנים, בגלל שאני מנהל את האפליקציה שלי בהמון קונטיינרים, לא קונטיינר אחד גדול, אלא הרבה קונטיינרים קטנים, אני יכול כל אחד מהם לנהל, להוריד, להוסיף, לשכפל. Scaling out is fun, כן, זה נדב ייגע בדוקר יותר, בקוברנטיס יותר, איך אנחנו עושים scaling out לקונטיינרים שלנו. אז בעצם איך קונטיינר עובד? פה יש הסבר מאוד מאוד יפה. אם תראו למטה, למטה זה ה-traditional VM שלנו, כמובן בצורה מאוד מאוד מופשטת ופשוטה. היום, איך אנחנו בעצם מריצים VM? יש לנו למטה את ההארדוור שמריץ איזשהו הייפרוויזור, אם זה הייפר-וי או VMware או כל ההייפרוויזור אחר שאתם מכירים, הוא כמובן יש לו את המערכת בדרך כלל איזושהי מערכת הפעלה משלו, ואז כל VM שרץ לנו על אותו הארדוור בעצם יש לו גם מערכת הפעלה וגם אפליקציה, כלומר אני בעצם, יש לי המון המון שכפול של המון המון מערכות הפעלה על אותה מכונת ESX נגיד או הייפר-וי מאוד מאוד גדולה. כמו שאתם יודעים, האימג'ים של ה-VMים הם מאוד מאוד גדולים. מה בא עולם הקונטיינרים לשפר או להוסיף? אומר, תראו, קחו את אותה מכונה, אני לא צריך הייפרוויזר דרך אגב, אני כן צריך קונטיינר דימון כלשהו שירוץ על אותה מכונה, קונטיינר דימון זה משהו מאוד מאוד קלל, מאוד מאוד קטן, שימו לי את מערכת הפעלה כמו שהיה מקודם על אותה הארדוור, והקונטיינר מריץ רק את האפליקציה, שימו לב, בתוך הקונטיינר אין מערכת הפעלה, יש רק אפליקציה, מה שהוא אומר שהוא מאוד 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 קטן. בעצם שהקונטיינר רץ את מערכת ההפעלה שהוא צריך, הוא בעצם לוקח באמצעות לינקים מההארדוור שעליו הוא יושב. כלומר, כל הקונטיינרים משתפים את אותה מערכת הפעלה, ולכן הקונטיינר עצמו הוא מאוד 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 קל, כמה קילובייטים אפילו לפעמים, עשרות קילובייטים ולא גיגות שבעולם ה-VM'ים. כמו שאמרתי, גם בווינדוס סרבר יש לנו קונטיינרים, מ-2016 בווינדוס סרבר יכול להריץ קונטיינרים, יש לנו את מאוד מאוד דומה ללינוקס, ובווינדוס מה שמיוחד, יש לנו גם מה שנקרא Hyper-V קונטיינרים, זה קונטיינרים שנותנים לנו security יותר גבוה. אנחנו יודעים שהקונטיינרים הם isolated, אבל עדיין יש להם שיתוף כלשהו לגבי, ביניהם, וכמובן לתוך מערכת ההפעלה. בווינדוס, ה-Hyper-V קונטיינר, לסביבות שהן הרבה יותר מאובטחות, נותן לנו עוד איזושהי בידוד, isolation, מבחינת הזיכרון. ה-Hyper-V נותן את הדבר הזה, ולכן אנחנו מקבלים isolation הרבה יותר גבוה. מי שמתעניין בווינדוס, קונטיינרים, אני אשמח יותר מאוחר גם להרחיב. אז קצת דיפ דייב, דיברנו בגדול על קונטיינרים. אז כמו שאמרנו, אנחנו חותכים בעצם, אנחנו לוקחים את מערכת ההפעלה והיא בעצם משרת אותנו להרבה קונטיינרים, ואנחנו חוסכים המון מקום, חוסכים גם מקום פיזי בדיסקים של שכפול כל מערכות הפעלה ב-VM'ים, וחוסכים במשאבים. יש לנו רק מערכת הפעלה אחת שרצה על אותו, על אותו הארדוור ולא עשרות מערכות הפעלה, כלומר כל הממורי והזיכרון הוא נשאר נטו לאפליקציה ולא מתבזבז במערכות על מערכות הפעלה שרצות על אותו חומרה. אמרנו, אנחנו מריצים בדרך כלל אפליקציה או אפילו סרוויס של אפליקציה פר קונטיינר, לכן אנחנו מאוד מאוד קל לנהל את הקונטיינר, לדבג אותו, לפתח אותו, הוא מאוד מאוד קטן, הוא רק סלייס מאוד קטן של האפליקציה, האפליקציה תהיה מורכבת מסתם מכמה קונטיינרים, אחד או יותר. הקונטיינר והאפליקציה משתפים את אותו לייף סייקל, זוכרים את הבעיה שאמרנו מקודם, אנחנו שמים אפליקציה על איזה VM או על VM חדש, ופתאום יש לנו פה כל מיני טולים שצריך להכניס, Java runtime, איזה קומפיילר, איזה דיבאגר, הכל נמצא בתוך הקונטיינר, לפחות בתיאוריה, ולכן זה מאוד מאוד קל להפיץ את אותה אפליקציה, ולהיות בטוחה שהיא תרוץ, לא משנה לאן אני אפיץ אותה, כי הכל באותו קונטיינר. כמו שאמרנו, כל קונטיינר יש לו isolated view, הוא רואה רק את עצמו, יש פה כמה מונחים של לינוקס, מי שמכיר איך עושים את זה, ושוב נשמח להרחיב בהמשך, אבל בעצם כל קונטיינר, אתם לא נחשוב עליו ממש כמו VM בפני עצמו,
הוא רואה רק את מה שרץ עליו. יש לנו shared kernel, כמו שאמרנו, זאת אומרת שהוא עושה סטארט-אפ, הקונטיינר, הוא רק בעצם מריץ את האפליקציה, הוא לא צריך להריץ את המערכת הפעלה, ולכן שוב פעם הוא עולה מאוד מאוד מהר. חיסרון אחד אולי משמעותי בהחלט, שאתה לא יכול לעשות מיקס של מערכות הפעלה על אותה חומרה, בגלל שהחומרה מספקת את מערכת ההפעלה, כל הקונטיינר עם אותה חומרה יריצו את אותה מערכת הפעלה. סוג של חיסרון שב-VM כמובן אין לנו אותו. אז למה קונטיינרים? דיברנו, בעיקר ה-repeatable execution, שוב פעם, לא משנה כמה פעמים אנחנו נריץ את הקונטיינר הזה, ולא משנה על איזה VM נריץ אותו, הוא ירוץ אותו דבר, כי כל הדברים שהוא צריך באים יחד איתו באותו קונטיינר. יש consistency, כמו שאמרנו, dev, test, production, זה שוב פעם, זה אותו קונטיינר שירוץ בכל הסביבות. הסטארט-אפ מאוד מהיר, פורטביליטי בין קלאודים, לא תופס מעט מאוד זיכרון ו-CPU, שוב, לעומת ה-VM'ים כמובן, הסקייל הוא מאוד מהיר, ואמרנו שנדב ידבר על זה הרבה עם קוברנטיס. אוקיי, אוקיי, מה מכיל קונטיינר, ואני בדמו, אני טיפה אתעכב על זה, בעצם יש לנו איזה base image, שהוא בעצם מורכב מאותה מערכת הפעלה בדרך כלל שאנחנו רוצים שהיא תהיה בהתחלה, אם זה אובונטו או ווינדוס 2016, לאותו בייס אנחנו מוסיפים כמובן קבצים, בינאריז, ספריות שצריכות, כמו שאמרנו, לתחזק ולשרת אותה אפליקציה שאנחנו רוצים, אנחנו מתקינים עליה אם אנחנו רוצים, שוב פעם שום דבר הוא לא חובה, אבל כמובן אם אנחנו צריכים מתקינים עליה כל מיני סביבות כמו מונגו, אפאצ'י או כל third party application שהאפליקציה שלי צריכה, configuration שאנחנו צריכים לאותו third party, מטפלים בעניין הנטוורקינג, לא נתעכב על זה אבל בהחלט עניין חשוב, וכמובן את הקאסטם קוד, אותה אפליקציה שאנחנו רוצים להפעיל. שוב פעם בדמו, אני מקווה שזה יהיה יותר ברור, אני טיפה רץ. בעצם אפשר לחשוב על הקונטיינר בעצם שהוא בנוי משכבות. כל פעם שאני עושה פעולה על הקונטיינר, למשל, מוסיף קבצים, מתקין third party, מוסיף קבצי קונפיגורציה, מוסיף כמובן את הקאסטם קוד שלי, בעצם הקונטיינר הוא בנוי משכבות, וזה גם משהו שמאוד מאוד עוזר לי, אם אני רוצה לדבג, כל שכבה כמובן שאני בונה אותה, יש לה את האוטפוט שלה למשל, אז אם יש בעיה, אני יודע בדיוק, איפה הייתה הבעיה, האם הייתה בעיה בהתקנה של המונגו, או הייתה בעיה בהתקנה של האפאצ'י, או הייתה התקנה שניסיתי להעתיק קובץ קונפיגורציה למקום לא נכון, מאוד מאוד קל לי לדבג את הבנייה של הקונטיינר בגלל הנושא הזה של השכבות. זה לא הכל ביחד, כל בנייה, כל הוספה לקונטיינר בעצם יוצרת שכבה חדשה. שאנחנו נבנה, שאנחנו נעשה את הבילד בעצם, מה שדוקר יעשה יותר, אנחנו נראה את זה בדמו, הוא בעצם הוא יעשה, ברגע שאנחנו משתמשים באימג'ים שאני לוקח אותם מתוך איזה רג'יסטרי, בעצם אנחנו נראה שהוא ימשוך את אותם אימג'ים מאותו רג'יסטרי, ואנחנו נראה את זה בעצם נבנה מול עינינו. אוקיי, אז קצת על מונחים שקשורים לקונטיינרים באז'ור, זה לא כולם, אבל אלה הבסיסיים ואנחנו ניתקל ברובם היום. אחד אולי שלא ניתקל בו, זה שירות באז'ור שנקרא Service Fabric. Service Fabric זה בעצם קונטיינר orchestration, כמו הקוברנטי סרוויס, רק שהוא מאוד מיועד לעולם של .NET. כלומר, אם יש לכם קונטיינרים של Windows, .NET, ה-Service Fabric מאוד מאוד יתאים לכם. אם אתם עובדים עם דוקרים, לינוקס, אבל גם ווינדוס, אז כמובן קוברנטיס הוא האורקסטרטור שלכם לכל עולם הקונטיינרים, והוא בעצם סטנדרט דה פקטו היום כאורקסטרטור לקונטיינרים, כל הנושא של הסקייל והאוטומציה וההפצה, קוברנטיס זה נדב, בחלק של נדב. יש לנו גם משהו שנקרא container instance, בעצם עם קוברנטיס בעצם הוא כלי יחסית, הוא סרוויס יחסית כבד שיודע להריץ קונטיינרים בסקייל מאוד גדול, container instance מיועד בעצם להרצה של קונטיינר אחד בדרך כלל, למשל לדיבאג, אם אני רוצה לדבג איזשהו קונטיינר שירצתי, אני רוצה להריץ אותו, לראות איך הוא רץ, אני לא צריך להרים AKS שלם או קוברנטיס שלם, מספיק לי להריץ אותו באינסטנס, ואת זה גם אני יראה היום.
יש לנו עוד שירותים באז'ור שיודעים להריץ קונטיינרים. למשל, App Service, מה שאצלנו אנחנו קוראים לו Web as a Service, או Function as a Service, יודעים, זה החבר הזה, אז App Service ו-Functions, שהם יודעים להריץ בעצם קונטיינרים. כתבתם קונטיינרים, אתם רוצים, הם משמשים איזושהי אפליקציית Web, אתם יכולים להריץ אותו, App Service בעצם יכול להריץ בבק-אנד קונטיינר, ה-Functions, אם אתם רוצים לקחת קונטיינר ולהריץ אותו ב-Function, שזה ה-Serverless של Azure, אתם גם יכולים להריץ לא רק קוד, אתם יכולים גם להריץ קונטיינרים בתוך הסרברלס, שירות הבט שלנו יודע להריץ קונטיינרים, IoT Edge, כמובן יודע להריץ קונטיינרים, ויש לנו עוד חברים שאנחנו מאוד מאוד אוהבים, בתוך האקוסיסטם של אג'ור, שיודעים להריץ פרטנרים שלנו, שיודעים להריץ גם קונטיינרים, אם זה מעניין. שתי שירותים מאוד מאוד חשובים שאנחנו גם נכיר אותם, או נדבר על לפחות, זה הנושא של, או שירות מאוד חשוב, זה נושא הרג'יסטרי. כשאנחנו מקימים בעצם קונטיינרים, אנחנו רוצים לשים אותו באיזושהי ספרייה מרכזית, שאחר כך נוכל לשלוף ממנה, שנרצה להריץ, וזה נקרא בעולם הדוקר, דוקר רג'יסטרי. יש שתי מרכזיים כאלה שאנחנו מדברים בעולם של אג'ור. קודם כל, הדוקר האב הוא הרג'יסטרי המרכזי של דוקר. שם תמצאו מן הסתם את כל הקונטיינרים שהיצרניות הכי גדולות שמות עבורכם כדי להשתמש. למשל, אם אתם רוצים לבנות קונטיינר שמבוסס למשל על אובונטו, אז אובונטו שמה לכם בדוקר האב קונטיינרים שאתם יכולים להתחיל מהם, עם אובונטו 16, אובונטו 18, אובונטו 20, כמובן שמייקרוסופט שמה פה בדוקר האב את הקונטיינרים של הווינדוס, ווינדוס סרבר 2016, ווינדוס 2016 עם סיקוול סרבר, כלומר יש לכם כבר קונטיינרים שאם אתם צריכים של סיקוול סרבר עם ווינדוס או עם לינוקס, אתם יכולים כבר להתחיל לקחת מתוך הדוקר האב איזשהו קונטיינר כזה ולבנות עליו את האפליקציה שלכם. בתוך Azure יש לנו את השירות שנקרא Azure Container Registry או ACR, שם אתם יכולים, אם אתם רוצים לשמור קונטיינרים שלכם, אתם יכולים לשמור גם שם, אתם יכולים לשמור, ואז זה רק שלכם, כמובן כל ההרשאות הרלוונטיות מוכלות על אותו Azure Container Registry, ואני אראה לכם את זה בדמו. אוקיי, אז אמרנו דמו, אז בוא נעשה דמו. סבבה. בשביל הדמו, מה שאני אעשה, אני התקנתי בעצם על המכונת Windows שלי, WSL. מי שלא מכיר WSL, היום בכל Windows, אם זה Windows Server, או Windows 10, או Windows 11, אתם בעצם יכולים להקים מכונת Linux, שהיא מכונה לכל דבר ועניין. היא לא סוג של VM שרץ על המכונה, זה בעצם בתוך הקרנל, אנחנו יודעים להתקין בתוך הקרנל של ה-Windows, אנחנו יודעים לשים את הקרנל של ה-Linux, ויש הרבה distributions, אני למשל שמתי פה Ubuntu 18 לצורך העניין, זה לא VM, הוא לא לוקח לי הרבה משאבים, זה ממש חלק ממערכת ההפעלה. WSL, מי שרוצה, Google WSL, גרסה 2 מומלצת, היום היא הרבה יותר טובה. אז יש לי פה ממש, יש לי פה בתוך ה-Windows 10 שלי, מכונת Ubuntu. מה שאני אעשה, אני בעצם אלך ואראה לכם איך אני בונה בעצם קונטיינר, ואיך אני מריץ אותו. אז לתוך העניין, קודם כל יש לנו פרי-רקזיט קטנים, התקנתי שוב פעם, כמו שאמרתי, Ubuntu, אם זה VM או WSL על ה-Windows שלי, ואני צריך להתקין גם Azure CLI, את ה-Command Line של Azure, כי אני רוצה לעבוד עם Azure, ואני רוצה גם להתקין כמובן Docker Engine על המכונה שלי, כדי שיהיה לי את ה-Docker CLI, כי אני אדגים לכם גם איך עובדים עם Docker Native, ואני גם אדגים לכם איך אני עובד עם Azure ו-Docker. אז התקנתי את כל הדברים האלה, מאוד נחמד, ובואו נתחיל לעבוד. אז יש שלי. הראשון, בוא נעשה שנייה, בוא נלך לספרייה הרלוונטית, יש לי פה ספרייה שקראתי לה כמה מפתיע, 100 days of learn, ובתוכה יש לי ספריית סורס, גם לא יפתיע אתכם מאוד. בתוך הספריית הסורס יש לי כמה דברים מאוד מעניינים. הדבר הראשון שיש לי זה דוקר פייל
אנחנו תכף נעבור עליו ונראה, בעצם הוא זה, הוא בעצם מניפסט שאומר לי איך אני בונה את הדוקר שלי, הוא אומר לדוקר בעצם איך לבנות את הדוקר שלי. יש לי פה deployment YAML, זה אחר כך לקוברנטיס נדב ידבר, ויש לי פה אפליקציית PHP וקובץ קונפיגורציה שישמש אותי בשביל האפאצ'י. בעצם מה שאני הולך להרים פה, אני הולך להרים פה בתוך הדוקר שלי, אני הולך להרים אפאצ'י סרבר עם אפליקציה מאוד קטנה ומאוד חמודה. אז מה אנחנו עושים? מה הדבר הראשון? הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם, זה בעצם מה מכיל אותו דוקר פייל, שאנחנו תכף הולכים להשתמש בו. אז אם אני אעשה מור לדוקר פייל, דוקר פייל זה השם הדיפולט של המניפסט, שאני רוצה לעשות, שאני רוצה לבנות קונטיינר בעצם. הפקודה תהיה עוד שנייה, דוקר ביל. בעצם אני הולך לבנות קונטיינר שמריץ PHP page. אז מה אני אומר לדוקר? הדבר שאני אומר לדוקר, קח לי את הבייס, את הבייס קונטיינר של אובונטו 18.4, מאיפה הוא ייקח אותו? בדיפולט, אם לא אמרתי לו מאיזה קונטיינר רג'יסטרי, הוא ילך לדוקר האב, וילך ויקח משם את אותו אימג' שחברת אובונטו שמה לי, והגרסה שלו 18.4. אני מגדיר פה איזה משתנה שאומר לי שהקונטיינר שלי הוא יהיה נון-אינטראקטיב, ואני הולך להריץ פה כמה פקודות כדי להתקין אפאצ'י. ששימו לב, אני מתקין פה כמה פקודות באותה שורה. זה מאוד רלוונטי, במיוחד, זה כמובן פרקטיס נהוג בלינוקס, אבל פה זה לא סתם נחמד, זה ממש משהו שאני מאוד מאוד רוצה להדגיש. כל פקודה פה בעצם היא לייר של דוקר. עכשיו, כמה שפחות לייר, מצד אחד כמה שיותר ליירים, יותר קל לי לדבג את אותה בנייה של הקונטיינר. מצד שני, כמה שיותר ליירים, יש פה יותר עבודה לדוקר, והקונטיינר שלי היא יותר כבד. לכן אני מנסה לצמצם את כמות הליירים, ואני עושה את כל, run זה פקודה שאומרת לדוקר תריץ, אומרת לדוקר build תריץ, אבל מה שאני עושה, אני עושה פה update לכל הפקג'ים שלי על המכונה, אני עושה פה upgrade לכל הפקג'ים שלי, אני מתקין אפאצ'י, ומתקין גם PHP. הכל באותה שורה, דוקר יודע שאם זה באותה שורה, אני יוצר לייר אחד, ולא כל פקודה כזאת תהיה לייר בפני עצמו. למה אני עושה את זה לייר אחד? כי אני יודע שהפקודות האלה הן סטנדרטיות, אני לא צריך לפרק אותן לכמה שורות. אחר כך אני מעתיק בעצם את אותו קובץ קונפיגורציה, טסט PHP שראינו מקודם, לתוך הקונטיינר שלי, לספרייה עבר WWHTML, אני מעתיק את הקובץ קונפיגורציה של האפאצ'י לספרייה של האפאצ'י בתוך הקונטיינר, Expose 80 זה אותו חלק של נטוורקינג שדיברתי שאנחנו צריכים בהחלט ייחס אליו, אני אומר לקונטיינר שלי תאזין לפורט 80, ואני מעלה את האפאצ'י בפורגרם. זה הקובץ דוקר. אז עכשיו אני צריך לבנות לי בעצם, אחרי שיש לי את הקובץ הזה, אני רוצה לבנות את הדוקר קונטיינר, מה שאני עושה, אני כותב דוקר, הפקודה היא דוקר בילד, מינוס T, ככה יקרה הדוקר, הקונטיינר שלי, ונקודה אומר, כך מהספרייה שאני נמצא בה, את הדוקר פייל. ואתם יכולים לראות שהוא מראה לי כל לייר ולייר איך הוא מריץ. בגלל שכבר הרצתי את זה פעם אחת פה, אז זה לוקח יחסית מהר, הוא כבר הביא, הוא בעצם הנושא הזה של להביא לי את האובונטו 18.4, הוא כבר נמצא אצלי, אז לקח מעט מאוד זמן, אם זה היה פעם ראשונה, זה היה לוקח יותר, אבל אתם יכולים לראות שיש פה ממש כל שלב, 3 מתוך 4, 4 מתוך 4, כל שלב, כל לייר הוא אומר לי, ובסוף הוא יצר לי מקומית על הספרייה, דוקר קונטיינר. אם אני רוצה לראות את האימג', אז יש לי פקודה שנקראת דוקר אימג', אם אני זוכר נכון, אימג' LS, כן, אז יש לי פה כמה, אז שימו לב, יש לי פה כמה קונטיינרים שכבר יצרתי, אחד נקרא כמובן 100 Days of Learn, אחד נקרא טסט, אחד נקרא Hello World, וכל אחד יש לו גם טאג, דרך אגב, שהדיפולט טאג זה latest. אם אני רוצה עכשיו להריץ את אותו קונטיינר, אצלי על המכונה, זאת תהיה הפקודה. אני פשוט לוקח את הפקודה מנוטפד, אז לא יודע למה הוא מסרב קופי, בוא נראה שזה יעבוד, יופי, הפקודה היא docker run, שימו לב, מינוס d אומר דימון, תריץ אותה ברקע, מינוס p זה פורט, אני אומר את אותו פורט 80 שעשיתי לו expose בזוכרים בדוקר פייל, על המכונה עצמה אני רוצה שהוא יהיה 80-80, תריץ לי את האימג' שנקרא 100 days of learn, ו...
יפה, יש לי פיילייר, למה? יכול להיות שהוא כבר רץ, דוקר, PS, כן, הוא כבר רץ, אני יכול לעשות דוקר, דוקר קיל, בוא נראה. תאידי, כן, לא את השם, נכון, תודה. עדיף פה להציל אותי מכל דבר. ואני אריץ את זה, אני אריץ את זה שוב. והוא נותן לו כמובן ID מאוד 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 ארוך. פה ראיתם רק את ה-ID, את הסוף של ה-ID, הוא מקצר לנו באוטפוט, אבל בעצם ה-ID הוא, שימו לב, מאוד קצר, וזה רץ. מה מהמם? זה רץ, אבל איך אני יודע שזה רץ? בואו נעשה כמה דברים נחמדים, אני אפתח עוד כזה, עוד כזה WSL, מאוד מאוד נחמד. אני קודם כל אני אעשה דוקר, סליחה, קודם כל אני אעשה דוקר PS, אז סליחה, דוקר PS, מינוס A, כן, אז אני יכול לראות שהוא רץ, אפילו רץ כמה פעמים, וכדי, כי רצתי אותו כבר מקודם, ועכשיו כדי רק להוכיח לכם באמת שהוא רץ, אני פשוט אפתח אקספלורר על המכונה שלי בפורט 80, אני אבחר באקספלורר החביב עליי שזה אדג', כל אחד יעשה את זה במה שהוא רוצה, ואתם תראו שאם אני הולך ללוקל-הוסט 80-80, הנה הדף PHP שלי, Congrats, your website is working. מגניב, מהמם. עובד. אז זה היה דמו מאוד מאוד קל ופשוט, איך אני מריץ דוקר אצלי על המכונה. אבל מה שאנחנו רוצים ללמוד פה, וזה אולי יהיה טיפה יותר מעניין לכל אנשי אג'ור בינינו, זה איך אני מנצל את אג'ור עם כל הכלים היפים וחכמים, אם אני רוצה להריץ את הכל, אבל בסביבת האג'ור. למה? כי כמובן אחר כך אני רוצה להשתמש בקוברנטיס, וקוברנטיס בסביבת האג'ור, ואני רוצה כבר שהקונטיינר הזה לא יישב אצלי על המכונה, הוא יישב כבר ב-ACR שנמצא באג'ור וכדומה. אז מה אני יכול לעשות כדי לבנות בעצם את הדוקר בסביבת האג'ור? אז קודם כל, אני יכול ליצור container registry, אני לא אעשה את זה עכשיו כי כבר יצרנו, אבל מי שרוצה, יש פקודה AZACR, Azure Container Registry Create, יש לנו שם ה-registry, הגרופ, ה-resource group כמובן, ה-SKU שאני רוצה, את זה אני לא אריץ כי כבר עשינו בעצם יצרנו כבר את ה-container registry, מה שאני כן ארצה לעשות אחרי שיצרתי את ה-container registry, אני פשוט ארצה להריץ את ה-build, אני ארצה לבנות, אני אעשה ACR build עם ה-image, רגע, כן, אני צריך כמובן להיכנס עוד פעם למחיצה שלי, כן, אני נמצא במחיצה שהראיתי לכם מקודם, ואני עושה, בעצם מה שאני רוצה לעשות, זה לעשות AZACR build, אני רוצה לבנות build, או image, או container, שנקרא sample/webapps, למה slash? לנוחיות שלי, ולתוך הרג'יסטרי שיצרתי, שנקרא 100 days of source, וכמובן נקודה אומר, קח את הדוקר פייל, שנמצא ב-current directory שלי. שימו לב, הולך ומריץ את אותו AZR, כמו שעשינו מקודם דוקר בילד, מאוד מאוד דומה, הוא מראה לי את כל השלבים, שהוא הולך עכשיו ויוצר לנו את הקונטיינר, בתוך ה-ACR, בתוך ה-Azure Container Registry, והאימג' הזה יישמר עכשיו באז'ור, באז'ור Container Registry שיצרתי מקודם. זה דבר ראשון. מהמם. עכשיו, אם אני רוצה לעשות ליסט, לראות בעצם מה קיים לי בתוך ה-Container Registry, ברגע שזה יסתיים, אני אוכל להריץ פקודה, שנקראת AZACR Repository List, ואני אוכל לראות את ה... אתם רואים, Layer Already Exists, שוב פעם, כי כבר בניתי את זה, בעצם, אז בעצם זה כבר קיים לי כבר בתוך הרפוזיטורי, אבל לשמחתנו זה סיים, והוא כותב לי, Successful after 50 seconds, אם אני עושה בעצם את הפקודה AZ Repository List,
הוא יגיד לי כמובן שיש לי את אותו אימג שנקרא sample/web אצלי ברפוזיטורי. עכשיו, אם אני, עכשיו עוד משהו שהוא מאוד מעניין, אני לא נתתי לו טאג, אבל אנחנו יודעים שיש, טאג הוא דבר מאוד מאוד חשוב עם קונטיינרים באופן כללי, לא נתתי טאג, התעצלתי, אבל אני לשמחתי, אני מקבל טאג דיפולטי, אם אני אעשה איזי רפוזיטורי show tags, נקודה נחמדה מאוד, אוקיי, איזי ACR רפוזיטורי show tags, אני אוכל, הוא יראה לי, בתקווה, שהטאג שלי, של אותו רפוזיטורי sample.web, בפייג' latest, הוא נתן לי את דיפולט, את ה-latest, לא עבדתי לכם באמת, זה הדיפולט. עכשיו אני אעשה עוד דבר אחד קטן בעצם, אני רוצה לקבל את ה-full qualified domain name של ה-container registry שלי, כי קראתי לו 100 days of ACR, אבל בעצם, רק להראות לכם, זה השם המקוצר שלו, השם הארוך שלו, אני יכול להוציא אם אני אלך לפקודה של ה-ACR show, ובעצם השם הארוך שלו זה 100 days of ACR, נקודה Azure ACR, נקודה IO, הסיומת הזאת היא תמיד סיומת שאזור נותן לאזור קונטיינר רג'יסטרי של אזור. עכשיו, מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני בעצם רוצה להריץ את הקונטיינר, הקונטיינר הזה כבר נמצא אצלי ב-ACR, עכשיו אני רוצה להריץ אותו. איך אני אריץ אותו? אני אריץ אותו במה שלמדנו לפני 5 דקות, מה שנקרא Azure Container Instance. אני לא אשתמש עדיין בקוברנטיס, זה עוד 5 דקות אצל נדב, אבל אני כן רוצה לדבג את הקונטיינר שלי, אני רוצה משהו קל ופשוט כדי להריץ את אותו קונטיינר. מה שאני אעשה, אני אשתמש בפקודה של הקונטיינר רג'יסטרי, בעצם az container create, היא מריצה לי בעצם עכשיו מה שעשיתי, הרצתי az container create as a resource group, מה השם של האימג', באיזה קונטיינר רג'יסטרי הוא יושב, מה השם המלא שלו, version late, tag latest, כמה CPU אם אני רוצה לתת לו, כמה memory, כמובן כל זה בסוף עולה לנו כסף, אמנם זה ירוץ כמה שניות, אבל עדיין אני צריך להגיד לו איזה ריסורסים אני רוצה לתת לו, מתוך איזה רג'יסטרי, יוזרנם ופסוורד של הרג'יסטרי, פה ממש נתתי את היוזרנם ופסוורד המלאים, אפשר כמובן לא לתת יוזרנם ופסוורד, יש דרכים יותר יפות לעבוד עם האזור קיוולט, ואז היוזר והפסוורד נשמרים בקיוולט, ואתם לא צריכים לתת אותם, אבל כמובן אתם לא, הרצתי, אבל אתם לא מאמינים, כי זה רץ בבקגראונד, אז אתם לא באמת רואים שום דבר שרץ, אבל אם אני אפתח עוד הפעם אדג', והפעם אני אגש לשם של ה... סליחה, אני, כדי עכשיו לראות את זה באדג', אני צריך את ה-full qualified domain name של הקונטיינר שלי. אז יש לי פקודה שנקראת az container show, ואני נותן לו את השם של הקונטיינר, והוא מחזיר לי פה באוטפוט, שזה נקרא שרון ACI DNS, זה השם שנתתי דרך אגב שהרצתי, מי שרוצה לראות, איפה זה פה, הנה, ביצירה נתתי לו שם DNS, היא שרון ACI DNS, כמובן, אבל ה-full qualified domain name שלו, זה שרון ACI DNS, נקודה West Europe, שזה ה-region, נקודה Azure Container, נקודה IO, ועכשיו אם אני רוצה באמת, להריץ את אותו, להריץ לי את ה... להראות לכם, להוכיח לכם בעצם שהקונטיינר שלי רץ מתוך ה-Azure Container Registry, כל מה שאני אעשה, אני אתן את ה-Full Qualified Domain Name, וזה מכל מקום בעולם, ונקווה ש... אני לא יובח פה, וזה יראה לנו שאכן זה רץ. למה הוא לא מראה לנו את זה? חוד שלוקח לו... תן לו ריפרש קטן. תן לו ריפרש קטן. זה בגלל שהוא היה בסטופ, אתה זוכר שחיבינו אותו, אז הדלקתי לך אותו עכשיו, ורמת את זה באותה פקודה, אז... אוקיי. הדלקתי לך אותו, כך רציתי להציל את המצב בבקראונד. טוב, אז אתם תאמינו לי, אני לא רוצה לגזול זמן, אתם תאמינו לי שזה רץ, וזה עובד, ובעצם ככה אתם יכולים בעצם לגשת לקונטיינר שלכם מכל מקום בעולם, הוא מקבל פול קוליפייס.
לא, לא צריך, כי עשיתי לו אקספוז על 80 ולא שיניתי את זה. אז הוא אמור, הוא אמור, הוא אמור לרוץ על 80 ולא על 80-80, אבל בסדר, נדב עכשיו הדליק אותו, אז נחזור לזה, נחזור לזה. אני אענה לך על זה שתי שניות. מה שראית מקודם, בפקודה ששרון הריץ, בדוקר רן, זה מיפוי שהוא לוקלי. ACI, שזה Azure Container Instance, זה השירות שאתם רואים עכשיו, זה שירות שעובד קצת אחרת. כמו שאתה רואה בסוף של הפקודה, יש מינוס מינוס פורטס. אז ACI לא עושה פורט פורוורדינג, הוא מביא לך את הפורט שאתה מבקש, ובשינוי בשונה מדוקר רן. בסדר, אז נחזור לזה בסוף, תזכירו לי, נעשה עוד רפרש אחד, נראה אם כן, כן, אם לא, לא, אז נראה את זה בסוף. בסדר, נדב, אתה רוצה שאני אעביר לך את המצגת? כן, יאללה, למה לא? מגניב. ככה, תפנק אותי קצת, מה קרה? תפנק, ברור, ברור. טוב, אז אני, קודם כל, אני ממש מתנצל על זה שזה לקח לנו הרבה זמן, אנחנו נעשה את זה כמה שיותר מהר, תחזור רגע לשקופית הראשונה, שרון. לא לזאת, לזאת, אוקיי. רגע, לראשונה, לכחולה, שרון. לכחולה, קדימה. כן, אז לקונטיינרים יש בגדול בעיה אחת מאוד מאוד גדולה, שזה אורקסטרציה. דוקר אנג'ן בפני עצמו הוא מוצר מאוד מאוד טוב, יש לדוקר כמובן הרבה מאוד מתחרים, רוקט, אם אתם מכירים, ראנצ'ר, שנכנסו עכשיו לתחום הזה, ולכל הקונטיינרים האלה יש בעצם בעיה אחת גדולה, שזה מנג'מנט. אוקיי, אני רוצה לעבוד בסקייל גדול, אני רוצה אפליקציה שתהיה מורכבת מכמה מייקרוסרוויסים, מכמה קונטיינרים, שיהיו ביחד כמקשה אחת, ואני צריך משהו שינהל את כל זה, אני צריך משהו שיבדוק שהקונטיינרים שלי הם בריאים, שהם רצים, שהם מקבלים את הריסורסים שהם צריכים, שהם לא נופלים, להריץ מערכת שתעשה לי גם עדכונים, ותבדוק שהכל בסדר עם המכונות שלי, משהו, איזשהו שוטר כזה, שיבוא ויסדר לי את כל הבלגן העצום הזה. אז קוברנטיס הוא חלק מזה, המוצר הזה בגדול, התשתית הזאת בגדול נקראת Container Orchestration, שזה בעצם ניהול של קונטיינרים, הראשון לא היה קוברנטיס, הראשון היה דוקר סוואם, שזה בעצם הפלייבור של דוקר לניהול של קונטיינרים, קוברנטיס פשוט תפס הרבה יותר מהר, קוברנטיס היה במקור מוצר שפותח על ידי גוגל, הוא פלייבור של מוצר פנימי של גוגל שנקרא בורג, בהמשך גם נהיה, נקרא גם אומגה, אם שמעתם על זה, וקוברנטיס נתרם ב-2014 לאופן סורס קמיוניטי, והוא התפוצץ, וזה בעצם מה שנהיה היום. שרון, פוץ אחד קדימה. אז הדרך הכי פשוטה להסביר את קוברנטיס, זה להסביר מחסן של חברת, של דואר ישראל, או של DHL, או לא משנה מי אתם אוהבים, כשיש מחסן מאוד מאוד קטן, שמקבל חבילות, אז אם יש לך שלושה או ארבעה אנשים, ויש לך כמות חבילות מאוד מאוד קטנה, אז זה יותר קל לנהל את זה. יש לך ארבעה אנשים, אתה יכול להגיד, בן אדם א' אחראי על סקשן א', בן אדם ב' אחראי על סקשן ב', הוא דואג להחזיר את החבילות, לעקוב אחרי החבילות, לוודא שהחבילות מגיעות תקין ליעד שלהם. הבעיה מתחילה שאני מקבל אלפי חבילות, במקרה של קוברנטיס גם מיליוני חבילות, ואני צריך מישהו שיעשה את כל זה בצורה אוטומטית. אז במקרים כאלה, גם חברות מאוד גדולות, כמו למשל USPS, שזאת חברה מאוד גדולה בארצות הברית, יש להם רובוטים שעושים את כל התהליך הזה בצורה אוטומטית. משמע, יש להם ממש רובוטים שהולכים ולוקחים חבילה לכל מקום, יש תהליכי אוטומציה שכמובן בודקים אם החבילה הגיעה ליעדה, אז קוברנטיס זה לגמרי זה, פשוט בעולמות האפליקציה ובעולמות הקונטיינרים, הוא דואג לוודא שהקונטיינר שלכם רץ, הוא דואג לוודא שהמכונה שמחזיקה את הקונטיינר שלכם היא בריאה, הוא דואג לעשות סקייל במידה וצריך, הוא דואג גם לעשות תהליכי אפדייט, אתם רוצים לעדכן את האפליקציה שלכם, לגרסה חדשה יותר נגיד, הוא גם דואג לוודא שאכן הגרסה שלכם עלתה ושהכל בסדר, הוא בעצם מנהל לכם את כל הקונטיינרים שלכם, את כל האפליקציות שלכם. זה מה שקוברנטיס עושה בבסיס שלו. שרון, עוד אחת קדימה. אז איך אנחנו אומרים אצלנו בעברית? בתכלס, מה זה עושה בתכלס? אז קוברנטיס היא מערכת שעוזרת לכם לדפלש, משמע לפרוס אפליקציות וגם לנהל אותם, והיא חוסכת הרבה כסף בגלל שהתחזוק שלה, ברגע שמבינים אותו, הוא הרבה יותר קל, הרבה יותר קל להבנה, וגם בכללי הוא מאוד מאוד אפישנט, הוא מאוד מאוד שימושי וזריז ואפקטיבי, ומה שהוא עושה בעצם זה הוא משתמש בארכיטקטורה הקיימת שלכם,
בברזלים שלכם, כשאנחנו אוהבים להגיד, בעולמות הטכנולוגיה, בצורה שהיא טובה יותר ויותר efficient, משמעו, מנצל את הריסורסים של המכונה בצורה טובה יותר. אוקיי? זה גם הופך את האפליקציות שלכם למאוד פורטבל, לנהל אותם בצורה מאוד מאוד פשוטה, אם אתם רוצים לקחת את הקוברנטיס שלכם, את האפליקציות שלכם שרוצים לקוברנטיס, לזרוק אותו אצלכם on premise, או לזרוק אותו בקלאוד אחר, או לא משנה איפה, זה מאוד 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 פשוט, לקחת קובץ YAML ולזרוק אותו במקום אחר. בקטע הזה זה מאוד מאוד פשוט וקל, וקוברנטיס הצליח, ועדיין מצליח, זה הקוד הקוד הגיטאבי, הריפו הגיטאבי, הכי שתורמים לו אי פעם, שמה יש לו הכי הרבה קונטריביוטרס, אני חושב שזה באזור עשרות אלפים, אם אני זוכר נכון פעם אחרונה, זה באזור 50-60 אלף, נראה לי שזה נהיה אפילו יותר, ומה שקורה זה שהמוצר הזה הוא מתפתח מאוד, ויש פה שיתוף פעולה של חברות גדולות, ביחד עם אנשים שאוהבים לעשות את זה, אז בגלל זה קוברנטיס מצליח וימשיך להצליח. שרון, בוא נעבור הלאה. אז דיברנו קצת על אורקסטרטורים, אז מה בעצם עושה אורקסטרטור? כמו שאמרתי בהתחלה, הוא עושה קלאסטר מנג'מנט, משמע הוא דואג לריסורסים שלכם, לברזל של הקלאסטר, לדיסקים של הקלאסטר, הוא עושה סקיידולינג, יש בתוך קוברנטיס מאסטר קומפוננט שנקרא קוברנטיס סקיידולר, שאני תכף אדבר עליו, הוא דואג לזה שהקונטיינרים ירוצו ואיפה הם ירוצו, יש לי גם לייף סייקל והלט, הוא דואג שהקונטיינרים ירוצו, ואם הם נופלים איזושהי סיבה, אז הוא דואג גם לעשות להם, לייצר להם תחליף. הוא עושה גם ניינרים ודיסקאברי, זה יותר בעולמות הסרוויץ, שתכף אני אגיע אליהם. הוא דואג גם איפה הקונטיינרים נמצאים, לחבר קונטיינרים לסרוויץ שלהם, שאני תכף אדבר על זה. הוא עושה גם load balancing, וזה גם מתחבר לעולמות הקלאוד, שיש ספציפית ב-AKS, Azure load balancer שעוזר לעשות distributed traffic. הוא כמובן עושה scaling, דרך שירות פנימי בקוברנטיס שנקרא horizontal pod autoscaler, או cluster autoscaler, זה שתי דברים שעושים דברים שונים. במקרים מסוימים, בעולמות ה-open shift, יש גם את ה-image repository, שרון לפני זה הזכיר דבר שנקרא ACR, שזה Azure Container Registry, יש עולמות, יש בקוברנטיס גם image repository בתוכו, שלמשל ב-open shift יש דבר שהוא built in, אז קוברנטיס יכול לעשות גם את זה, שרון תחזור אחורה רגע, continuous delivery, בעולמות ה-CICD, קוברנטיס יכול לעשות CICD לגמרי בעצמו, דרך דבר שנקרא CRD, custom resource definition, יש כמובן שירותים בעולמות ה-DevOps שלגמרי עושים את זה גם, בעולמות ה-open source שלנו Jenkins, Chef, Puppet, בעולמות Azure ומייקרוסופט יש את GitHub Actions ואת Azure DevOps שכמובן עושים את זה בצורה מעולה. לוגינג ומוניטורינג, יש שירות שנקרא Prometheus שיושב ברוב שירותי, ברוב קלאסטרים של קוברנטיס, שבעצם דואג להראות לכם דאטה, אפשר להתקין מעל זה שירותים כמו Elastic Search וכמובן Logstash וקיבנה כדי לערוך את כל זה. יש ב-AKS שירות שנקרא Azure Monitor שיושב לכם מעל ומראה לכם את כל זה בצורה מאוד מאוד יפה ועוזר לכם מה שנקרא ב-Observability של הקלאסטר. ויש לנו כמובן Storage Volumes, אם אני רוצה לחבר לפוד שלי או לקונטיינר שלי איזשהו Persistent Storage שישאר בשבילי שנוכל לגשת אליו, למשל במקרים של Database או במקרים של Redis או כאלה דברים, אני לגמרי יכול לעשות את זה דרך שירות קוברנטיסי שנקרא PV, שזה Persistent Volume. שרון? מעולה. אז בואו נדבר קצת על הארכיטקטורה של קוברנטיס. דיברנו על הרבה קסמים שקוברנטיס יכול לעשות, אז בואו נדבר רגע איך זה נראה בצד של ה-Control Plane, ואיך זה נראה בצד של ה-Data Plane. שרון, תחץ עד הסוף כדי שיהיה לי את כל ה-3 ו-4. מעולה. אז איך זה נראה בצד של ה-Master? אז קוברנטיס מורכב מארבעה שירותים שהם שירותי master components, יש לנו גם שירותים שפרוסים על כל worker בקלאסטר, וגם פרוסים על המאסטר, שזה קיובלט וקיופרוקסי, אנחנו נתחיל שנייה מהצד של המאסטר. אז במאסטר יש לנו ארבעה שירותים, נתחיל מה-API server. ה-API server בגדול הוא המוח של כל הקלאסטר, אוקיי? הוא דואג שכל הפעולות יבוצעו, משמע הפעולות שמגיעים אליו, דרך kubectl, שזה בעצם ה-command line שאנחנו משתמשים בשביל לדבר עם קוברנטיס, מה שה-API server בעצם עושה, הוא דואג שהקומפוננטות האחרות שאתם רואים כאן, שזה בעיקר ה-scheduler וה-controller manager, יש פה עוד קומפוננט שלא רואים שנקרא replication controller, שאני תכף אדבר אליו גם, שלא מופיע כאן, מה שזה בעצם אומר, זה שה-API server הוא דואג ששאר השירותים יבצעו את העבודה, משמע הוא מתשאל אותם מה לעשות, הם מחזירים לו תשובה, והוא מבצע אותה בתכלס, אוקיי? עכשיו, מה בעצם ה-API server, מה זה בעצם? ברוב המקרים זה פוד, משמע
פוד בקוברנטיס, הרי קוברנטיס נכון, הוא מנהל קונטיינרים, אבל קוברנטיס עצמו הוא לא מודע לקיומם של הקונטיינרים, הוא מודע לקיומם של פודים. פוד זה בעצם allocation unit, זה תחום מסוים, שמכיל בתוכו קונטיינר, אוקיי? כשקוברנטיס עושה למשל scale, הוא עושה scale לפוד, הוא לא עושה scale לקונטיינר, אוקיי? כשאתם חושבים במונחים של קוברנטיס, אתם תחשבו שעושים scale לפוד, לא לקונטיינר, פוד יכול להכיל בתוכו כמה סוגים של קונטיינרים, אוקיי? אז API server בגדול הוא איזשהו REST API, אוקיי? אפשר לדבר איתו ב-REST, אין שום בעיה, והוא בעצם דואג שכל דבר בקלאסטר יקרה, משמע דיפלוימנטים, מחיקה של פודים, יצירה של פודים חדשים, יצירה של נודים חדשים, למשל עשיתם scale, אז API server הוא מודע לזה, שאלו אם זה פוד או פרוד, אני חושב שמה שהופיע פה למטה זה הסביבה, אני לא סקלתי על זה למען האמת, אמור להיות פוד, כן, זה פוד, לא פרוד, לא פרודקשן, פוד, פוד כמו, זה מגיע מהים, פוד זה בעצם להקה של לוויתנים, ולוויתנים זה קונטיינרים, אתם מכירים את דוקר, אז לגמרי פוד, לא פרוד. זה לגבי ה-API server. עכשיו בואו נדבר רגע על הסקייג'ולר. אז הסקייג'ולר, שהוא מופיע למטה מצד ימין, הסקייג'ולר זה בעצם שירות מאוד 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 חשוב, שהוא בעצם זה שמאפיין את הפוד שלכם, את ה-workload שלכם, אוקיי? זאת אומרת, שלחתם בקשה ל-API server, אוקיי? להרים איזשהו workload שמכיל לצורך העניין שלוש CPU, אוקיי? אפשר לבקש לגמרי בתוך המניפסט עצמו, בתוך ה-YAML, אפשר לבקש ריסורסים, ביקשתם, למשל, ביקשתם פלאסק, אוקיי? שמכיל, למשל, שלוש קורים של CPU, ובוא נגיד 500 מגה רם, אוקיי? אז ה-API server הוא כמובן לא יודע איפה לפרוס את זה, אוקיי? הוא לא יודע על איזה worker node, על איזה node שלכם, הוא לא יודע איפה לפרוס את זה, כי הוא לא יודע לבדוק את זה. אז הסקייג'ולר זה שירות שיושב במאסטר, שהוא מודע למצב של כל הוורקרים, והוא מקבל את הבקשה מה-API server, והוא מחליט, הוא לא זה שפורס, הוא זה שמחליט רק, בפועל, איפה הוורקלוד שלכם ייפרס, אוקיי? הוא עושה תהליך מאוד מאוד פשוט, שנקרא גריידינג, והוא נותן ציון לכל וורקר בקלאסטר, ולפי זה הוא מחליט איפה לשים את הוורקלוד שלכם. לצורך העניין, אם יש לנו, ביקשנו שלוש CPU, אוקיי? ויש לנו שלושה וורקרים, אחד שנקרא A, אחד שנקרא B, ואחד שנקרא C, אז הוא מתשאל לכל אחד מהוורקרים האלה להבין מה הקפסיטי שיש להם באותו רגע, ולפי זה הוא מחליט, אוקיי? עכשיו, יש פה עוד מגוון דברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם, הוא גם מתחשב בכל שאר הדברים שביקשתם, למשל אם ביקשתם טאג מסוים, או לייבל מסוים, או אם מוגדר ב-YAML איזשהו אפיניטי, למשל אתם רוצים לבקש נוד שיש לו GPU לצורך העניין, ויש נודים שאין להם GPU, אז הסקייג'ולר יודע להתייחס לכל זה. עכשיו, משהו מאוד מאוד חשוב בסקייג'ולר, כמו שאמרתי בפועל, הוא לא זה שפורס את הפוד, את ה-workload. אוקיי, מה שהוא עושה בעצם, זה הוא מחזיר ל-API server את ההחלטה שלו, וה-API server, בלי שאול שאלות נוספות, הוא זה שמבצע את זה. הוא שולח את הבקשה. מצד ימין יש דבר שנקרא קיובלט, קיובלט זה האג'נט של קוברנטיס שיושב על כל נוד. ה-API server שולח את הבקשה להקים את הפוד, לקיובלט, וקיובלט הוא זה שמבצע את זה. משמע, API server לא מחליט שום דבר, מי שמחליט זה הסקייג'ולר. עכשיו, למה חשוב לדעת את זה? במקרים שהסקייג'ולר נופל, כל ה-workload שלכם ימשיך לעבוד, משמע, לא תהיו למטה, אבל אם תנסו לייצר פודים חדשים, אתם לא תצליחו. אז זה דבר שחשוב לדעת, זה ייפול פשוט כי, לא, כי אין סקייג'ולר. אז זה לגבי הסקייג'ולר. בואו נדבר על HCD. HCD זה הדאטאבייס של קוברנטיס, אוקיי? כל דבר ששלחתם ל-API server, נשמר ב-HCD, וכל מה שיש כאן, משמע scheduler וcontroller manager, וגם application controller שלא מופיע כאן, כל אלה, הם לא מדברים עם HCD. היחידי שמדבר עם HCD זה ה-API server, הוא היחידי שמודע לקיומו, אוקיי? עכשיו, HCD זה חלק מאוד מאוד חשוב בארכיטקטורה הזאת, אם הוא נופל, הקלאסטר הוא די למטה, אוקיי? למה? כי אין מי שיקרא את הקונפיגורציה, ואין מי שיתפעל אותו, במקרה הספציפית של AKS, HCD מנוע לגמרי על ידי מייקרוסופט, אין פה משהו שאתם צריכים לעשות, יש כמובן high availability, והוא מאוד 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 מתוחזק, הוא מבובה פעם ב-15 דקות, ופעם ב-3 שעות בנוסף לכך, אז לגמרי, לגמרי HCD הוא דבר מאוד מאוד חשוב בארכיטקטורה של קוברנטיס, וזה לגבי HCD, עוד דבר ששכחתי להגיד, זה לא NoSQL וזה לא DocumentDB ולא SQL, זה דאטאבייס מאוד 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 זריז,
שנועד ספציפית ל-workload של קוברנטיס. אז זה לגבי HCD, ויש לנו את הקונטרולר מנג'ר. אז דיברנו הרבה על API ועל סקג'ולר ועל HCD, ועל המבנה של פודים. אנחנו צריכים, מעל זה, אנחנו צריכים איזשהו שירות שינהל את כל הסיפור הזה, אוקיי? כמו שאמרתי, ה-API server דואג שהכל יקרה, אבל בפועל יש לו את העוזרים שלו שנמצאים למטה, שהם אלה שמבצעים את הדברים בפועל. אז קונטרולר מנג'ר זה בעצם שירות שיש לו הרבה מאוד תפקידים, בניגוד לכל השאר כאן. אני אדבר רק על שלושה מהם שהם מאוד חשובים. מה שבעצם עושה הקונטרולר מנג'ר זה לדאוג, הוא בעצם זה שמסתכל על המצב שלכם ודואג שהוא יקרה. אני אתן לכם דוגמה. בגדול קוברנטיס עובד בצורה שנקראת desired state ו-running state, אוקיי? ב-desired state אני בעצם אומר לקלאסטר, אני רוצה שתריץ פוד שנקרא Nginx, והפוד הזה רוצה שתעתיק, רוצה שתייצר שלושה עתקים ממנו, אוקיי? אז מי בעצם מסתכל על זה שזה יקרה? לא הסקג'ולר, אוקיי? כמו שאמרנו בהתחלה, לא, זה לא התפקיד שלו, לא ה-API server, כי זה לא חלק מהסטק של האחריות שלו, ולא ה-HCD, שהוא דאטאבייס ובעצם לא עושה שום דבר בעבר לזה. אז הקונטרולר מנג'ר הוא זה שעושה את זה. משמע, ברגע שאתם שולחים workload מסוג deployment, אני תכף אסביר על זה, אוקיי? ל-API server שלכם, ה-API server דואג, הוא פונה לקונטרולר מנג'ר ואומר לו, תייצר קונטרולר בצד שלך, שיסתכל על ה-workload הזה, אוקיי? אז זה בעצם ה-replication controller שאמרנו, והוא בעצם זה שאחראי שהפודים שלי תמיד יהיו בכמות הנכונה. משמע, יש לי, ביקשתי שלושה פודים, אז הקונטרולר מנג'ר הוא זה שמסתכל ודואג כל הזמן שהשלושה האלה אכן יקרו. משמע, אם נפל לי אחד מהם, למשל לצורך העניין, דיברנו בהתחלה שיש לנו שלושה וורקרים, אז וורקר A לצורך העניין נפל, הוא קיבל קרן על פאניק או משהו כזה, ועדיין מכונות לינוקס זה יכול לקרות, אז הקונטרולר מנג'ר הוא זה שידאג לכך שהפוד שנפל לי, שנפרס על הנוד הזה שנפל, הוא דואג שהוא יקום במקום אחר. משמע, הוא דואג שלמשל בוורקר עם B ו-C, הוא ידאג להקים עוד וורקר ב-B למשל, או ב-C, אוקיי? והתהליך הזה עובד יחד עם הסקג'ולר. משמע, הסקג'ולר עוזר ל-replication controller להקים את הפוד, כמובן לפי התהליך שאמרנו מקודם, שנקרא grading, אוקיי? הכל פה עובד במכונה משומנת אחת שעובדת כל הזמן. יש עוד תפקידים ל-controller manager, למשל, הוא דואג גם ל-namespaces ול-service accounts, יש פה עוד המון המון דברים, אני לא רוצה להיכנס לזה כי אנחנו ממש לחוצים בזמן, אבל שתדעו שקונטרולר מנג'ר זה שירות שהוא מאוד מאוד רובסטי וגדול. בואו נדבר שתי שניות על הצד של הוורקר, אז בוורקר יש לנו שני שירותים, זה נשמע מאוד פשוט, חסר פה עוד שירות שאני תכף אסביר עליו. בשלב של הוורקר יש לנו את קיובלט, שהוא הכי חשוב כאן, זה בעצם האג'נט שמתקשר עם המאסטר, אוקיי? הוא בעצם הנוכחות של קוברנטיס, בנוד הזה, הוא בעצם צובע את הנוד הזה כנוד של קוברנטיס, והוא מתקשר עם המאסטר, משמע עם ה-API server, וכל הזמן שולח לו מה המצב שלו, ומה קורה איתו, אוקיי? עכשיו, קיובלט מודע להכל, הוא מודע לריסורסים, הוא מודע לפודים שרצים, הוא מודע למצב שלהם, והוא בעצם, כמו שאמרתי, הנוכחות של קוברנטיס בנוד. עכשיו, עוד שירות מאוד מאוד חשוב, שנמצא יחד עם קיובלט, נקרא קיופרוקסי. Q-Proxy הוא בעצם עוד שירות שיושב במכונה, שדואג לקלאסטר נטוורקינג, משמעות דוגע לתקשורת בין הפודים ולתקשורת החוצה. עכשיו, Q-Proxy עובד ביחד עם קיובלט. אם קיובלט למטה, אז הנוד שלי די לא פעיל, הוא הופך בקוברנטיס לדבר שנקרא Not Ready, שזה בעצם סטטוס של נוד, ובעצם אני למטה. אם קיובלט למטה, אני למטה, אז אני צריך לבדוק מה קורה בעצם בוורקינג הזה, למה קיובלט נפל. Q-Proxy, אם Q-Proxy למטה, אז אין לי תקשורת, אוקיי? לאותו נוד אין פשוט תקשורת, הוא לא יכול לתקשר עם שאר מקומות בקלאסטר ברמה של תקשורת של נטוורקינג. עוד דבר שלא מופיע כאן, זה הקונטיינר אנג'ן, אוקיי? עכשיו מופיע פה דוקר, וזה מאוד חשוב להסביר את הקטע הזה. דוקר הוא אכן קונטיינר אנג'ן שנמצא היום בהמון המון דיסטריבישן של קוברנטיס, אבל הוא מוחלף, וב-AKS הוא כבר הוחלף בקונטיינר D. קונטיינר D זה בעצם חלק מדוקר, פשוט בלי החלק של האנג'ן עצמו, והוא גרסה שהיא מאוד מאוד slimmed down, מאוד מאוד רזה, שבעצם מבצע די את אותו דבר, רק בצורה שהרבה יותר efficient. אז תדעו שקונטיינר אנג'ן יכול להיות גם קונטיינר די, שזה בעצם מה שנהיה לאט לאט הדפקטו, יכול להיות גם רוקט במקרים מסוימים, שתדעו שזה קיים, וזה לא רק דוקר.
וכמובן הקונטיינרים שלי שרצים בתוך המכונה, שכל אחד מהם כמובן עטוף בפוד. כמו שאמרתי לפני זה, קוברנטיס לא יודע מה זה קונטיינרים, אוקיי? מי שמנהל את הקונטיינרים זה הקונטיינר אנג'ן, שזה במקרה הזה דוקר או קונטיינר די, קיובלט מודע לקיומו של הפוד, אוקיי? והוא בעצם כל דבר שהוא צריך, הוא מתשאל את הקונטיינר אנג'ן, מה קורה עם הקונטיינר הזה, מה קורה עם הקונטיינר הזה, והקונטיינר אנג'ן מחזיר לו תשובה. סבבה. אז דיברנו על כל החלק הזה, ובוא נעבור לסלייד הבא. מעולה. אז ספציפית ב-AKS, אנחנו מדברים על Managed Kubernetes on Azure, שזה כמובן AKS, אז יש לי כאן upgrade'ים שהם אוטומטיים, יש לי patches, שזה אומר Kubernetes version patches, ויש לי Node.js image patches, משמע אם יש לי איזשהו vulnerability באיזשהו OS image שאנחנו נותנים לכם, במקרה הזה זה Ubuntu, אנחנו דואגים גם לשלוח לכם את הפאץ'. חשוב להזכיר במקרה הזה שאנחנו לא עושים ריבוט למכונות, אוקיי? משמע, אם שלחנו לכם איזשהו security patch, או גם למשל להתקן איזשהו package או משהו כזה, אנחנו לא עושים restart למכונה, מי שעושה restart למכונה זה אתם, כי אנחנו כמובן לא רוצים לפגוע לכם ב-workload, אבל אנחנו דואגים שאתם תהיו תמיד מעודכנים. יש גם high-reliability ו-availability, המאסטרים מנוהלים על ידינו, אנחנו דואגים ל-availability שלהם, וכמובן שזה highly reliable, easy and secure cluster scaling, שרון הראה לכם לפני זה את Azure CLI, שזה שירות שאני אישית מאוד מאוד אוהב, ואפשר לבצע scaling גם דרך Azure CLI, וגם דרך kubectl, שכמו שזכרתי לפני זה, הוא ה-command line interface של Kubernetes, self-healing, אנחנו דואגים בבק-אנד ל-healing של AKS, משמע אם המאסטר נפל מאיזושהי סיבה, אנחנו דואגים ל-availability שלו, כמו שהזכרתי לפני זה, Kubernetes דואג גם לסלפילינג שלו עצמו, משמע, אם נפל לכם פוד, אז כמו שהזכרתי לפני זה, הוא מתופעל על ידי ה-replication controller, אנחנו דואגים ל-API server monitoring, משמע, אם נפל ה-API עם איזושהי סיבה, אנחנו אלה שדואגים לזה שהוא יהיה למעלה, וכמובן שאנחנו דואגים לנטר אותו, אם יש לו איזושהי בעיה, ו-no extra charge, המאסטר לא עולה לכם שום דבר, אתם משלמים רק על ה-run time של המכונות, שזה בעצם אומר, כמו שהרמתם מכונת IaaS רגילה, ואין פה סו צ'ארג', אין פה מעל משהו. אלי, אתה רוצה להגיד משהו? רואה את היד שלך למעלה? כן, אני לא רוצה להפריע לרצף המאוד מעניין, אבל אנחנו, בוא ניקח את זה לקראת סיום, אם אפשר? כן, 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 בטח. תודה, תודה רבה. שרון, אתה יכול לקפוץ על הסלייד הזה, כי כבר די הסברתי עליו, על הדבר הזה. כאן אפשר לראות בגדול, לא, תחזור אחר רגע. בוא נגיע לתמו, כי אנחנו ממש... יאללה, סבבה. אז בואו נגיע לדמו. קח קונטרול. כן. אז בואו אני אעשה איזשהו share screen זריז, ונתפור את זה בחמש דקות. אז כן, רק שנייה. סבבה. אז אתם רואים את המסך שלי, אתם רואים את האז'ור שלי, את זה רגע נזיז לכאן. רציתי קודם כל להראות לכם את הקלאסטר עצמו, אז אני פרסתי מבעוד מועד AKS, שיש בו שתי מכונות, הוא מריץ את הגרסה הכי עדכנית של קוברנטיס, זה בעצם 1.22. יש לי פה שתי מכונות, או מכונה אחת אני לא זוכר, שתי מכונות, כן, שהן רצות בסטנדרט DS2 V2, שזה בעצם סייז מאוד מאוד קטן, וכל הווקלוד הזה נמצא ב-West Europe. עכשיו, ה-Network Plugin שלנו זה Azure CNI, זה בעצם אומר שכל פוד או ריסורס שקיים בתוך AKS מקבל IP, מה-Virtual Network שלנו, בניגוד למשל לקיובנט שבו הפודים והסרוויסים מקבלים IP שהוא לוגי, משמע שהוא non-routable, וזה חשוב להבין, וזהו בגדול, כמובן שה-AKS הזה מחובר ל-ACR ששרון הראה לכם מקודם, דרך תהליך אג'ורי שנקרא Attach, שזה בעצם אומר שאני יכול לחבר את ה-AKS ל-ACR ישירות, בלי יוזרניים בסיסמה, משמע AKS הוא תקשיר עם ACR כל הזמן. סבבה, אז בואו נסתכל רגע על הקובץ שלנו. אז התיקייה הזאת היא מוכרת לכם כבר, שרון נראה לכם לפני כמה שניות, אז אני מסתכל רגע על התוכן של התיקייה, ופה יש לי קובץ מאוד מעניין שנקרא Deployment YAML. עכשיו אם אני מסתכל עליו שנייה, אני רואה בעצם את המבנה של הקובץ, ובעצם את המבנה שנקרא, את הקובץ שנקרא deployment. עכשיו, deployment זה קובץ שהוא מעל פוד, אוקיי? זה API object שהוא מעל פוד,
שהוא מכיל בתוכו בעצם את השכבה הניהולית של הפודים. משמע, אם אני מייצר קובץ ימל כזה של פוד בלבד, ולא של דיפלוימנט, אני לא מייצר בבקאנד דבר שנקרא replication controller. משמע, לא יהיה את התהליך שישב מעל ויסתכל לי וידאג שהכל יקרה. אם אני מרים פוד צף, אז לא יהיה את התהליך הזה, וברגע שהפוד ייפול, הוא פשוט נפל, כי אין מי שיסתכל עליו. אז חשוב להבין את זה, כשאתם מייצרים API object בתוך קוברנטיס, עדיף לייצר deployment, אוקיי? אלא אם כן, אתם רוצים לבדוק משהו. אז kind זה deployment, כי אני רוצה את התהליך, אני רוצה שישמרו לי ויסתכלו טוב טוב על הפודים שלי. אני, האפליקציה שלי קוראים לה במקרה הזה, Static Web 1, אני ביקשתי 3 רפליקות, שיהיה לי בעצם 3 העתקים של האפליקציה שלי, לקונטיינר שלי שיושב בתוך הפוד, קוראים Static Web 1, האימג' שלי, זה האימג' ששרון העלה לפני שנייה, שנמצא ב-100 days of ACR/sample/webpage, image pool policy always, זה אומר לקוברנטיס, תמיד תנסה למשוך את ה-container image, משמע, גם אם זה נמצא אצלך, גם אם יש לך את זה בקשינג, תמשוך אותה, אני רוצה שתמשוך כל הזמן, ו-container port, port 80, ה-container מאזין בפורט 80, עכשיו זה חשוב להבין, ה-container, לא הפוד, אוקיי, זה חשוב להזכיר, אז בואו נפרוס את הדבר היפה הזה, מעולה, פרסתי את הדיפלוימנט שלי, שנקראת Web Deployment 1, ועכשיו אני יכול להסתכל ב-kubectl, לראות מה שלום הדיפלוימנט שלי. מעולה, יש לי שתי דיפלוימנטים, והנה Web Deployment 1, יש לי Ready 3/3, ו-Up to Date 3/3, ו-Available 3/3, שמע, ה-Desire, ה-Running State שלי מושלם. עכשיו אני רוצה להסתכל רגע על הפודים שלי, ואני יכול לראות שיש לי 3 פודים, אוקיי? שהם נוצרו לפני 33 שניות, לכל אחד מהם יש IP משלו, ובמקרה הזה יש לי אחד שרץ על, 2 שרצים, סליחה, על node 0.0.1, ואחד שרץ על 0.0.0, מעולה, והם כולם מוכנים. עכשיו, ספציפית, אני לא יכול לגשת כרגע לאפליקציה. למה? כי אין לי שירות מעל שעוטף את זה. השירות הזה נקרא סרוויס, אוקיי? סרוויס זה בעצם API object שיושב מעל הדיפלוימנט, והוא בעצם networking object, אוקיי? הוא בעצם דואג לזה, שלי תמיד איזשהו endpoint שאני יכול לפנות אליה, שהיא reliable, שלא נופלת אף פעם, אוקיי? והאפליקציה שלי בעצם תמיד תהיה זמינה דרך האנדפוינט הזה, אוקיי? עכשיו, זה בעצם הבעיה שסרוויס פותר, למה? כי פוד עולה ויורד, משמע הוא לא קבוע, ככה הוא נועד להיות, אבל הסרוויס הוא קבוע, הוא תמיד נמצא שם. אז אני עכשיו רוצה לייצר סרוויס כזה. אז יש שתי דרכים כמובן בקוברנטיס לעבוד עם kubectl, לעבוד סליחה עם הקלאסטר. יש דרך שנקראת declarative, שזה הדרך שאנחנו רואים למעלה, שאנחנו מייצרים בעצם YAML שאומר לקוברנטיס מה לעשות, ויש imperative. imperative זה בעצם אומר שאני מייצר את זה בפקודה. אז אני רוצה לראות לכם שתי דרכים, דרך הראשונה כבר ראינו, זה הדרך האימפרטיב, אוקיי? אני אומר לקוברנטיס, תעשה expose לדיפלוימנט הזה, ותקרא לקרא לסרוויס הזה dep-sbc, המינוס מינוס טייפ זה load balancer, זה אומר אני רוצה שהשירות שלי יהיה זמין באינטרנט, כי במקרה הזה יש לי public load balancer, אז מה שבעצם קורה זה שקוברנטיס פונה ל-Azure load balancer, ואומר לו תייצר לי IP שהוא routable באינטרנט, אז בואו נעשה את זה רגע, מעולה, יש לי exposed, עכשיו הדבר הזה לוקח כמה שניות, אני רציתי לחסוך זמן, אז איך אומר המשפט, במקרה הכינותי מראש, אחד כבר שעובד, אז זה השירות שכבר יצרתי מראש, שהוא זהה לחלוטין למה שתראו בדאפ SBC, אז עכשיו אני רוצה להרים אותו לחיים, אז אם אני עושה פה Ctrl V, אתם תראו שאני רץ ועובד, אז שרון, תחזיר את המצגת, ונדבר עוד שתי משפטים ונחזור. סבבה. לאן זה, לא רואים, רגע, שר, וזה פה, והמצגת פה, לאיזה שקף אתה רוצה בדיוק? בדיוק של הדמו, ואז נדבר שנייה על ACR, ואז נסגור את הפינה, אוקיי, אז ACR למעלה, אז ספציפית,
שאלו בצ'אט, כשאתה יוצר דיפלוימנט, זאת לך גם סרוויס עם זה? לא, זה לא. לא, זה לא, אני יכול לייצר דיפלוימנט בלי סרוויס. יש את זה, זה workload ספציפית, זה בקשה שקורית גם בלי סרוויס, משמע אני יכול לעשות הרבה דברים גם בלי סרוויס. אוקיי? סרוויס הוא נועד, יש מה אני רוצה איזשהו endpoint תקשורתי לתוך הפודים שלי. הפודים יכולים לעבוד גם בלי סרוויס, כמו שהסברתי לפני זה, יש Azure CNI, ולפוד יש IP מהווינט, רק שהוא לא יהיה ראוטבל באינטרנט. אוקיי, אז ACR, שרון דיבר על זה טיפה, אני רציתי להרחיב על זה ממש קצת, אז ACR זה flavor שלנו, למה שנקרא Docker Registry או Container Registry. ACR הוא completely managed, הוא תומך בכל הסוגים של images, גם Windows image וגם Linux image, הוא תומך ב-AAD, ב-Azure Active Directory, שזה מדהים מבחינת security, וכן, רגע, רק שנייה, יאללה, אני שנייה חוזר על זה, וכמובן שהוא נתמך ב-Azure CLI, וכמובן שהוא API driven, משמע אפשר לתמות אליו ב-REST, וכמובן ב-Azure SDK. אז כן, יאללה, אני שנייה חוזר על זה, אז שרון, תעדו לקוויסטיונס, ואז נעלה, נתפור את הקוויסטיונס, מעולה, את הדמו עשינו, מעולה, אז אני שנייה עונה על השאלה של אייל, אז Azure CNI, Azure CNI זה flavor של CNI, שזה בעצם Container Networking Interface, אוקיי, לקוברנטיס הייתה פעם בעיה, שכל חברה, למשל קליקו וויב, אם אתם מכירים, הם, כל אחד מהם עשה את זה בדרך אחרת, ולפני כמה חודשים טובים, לפני כמה שנים, הקוברנטיס קמינות החליטה שהדבר הזה הוא ינועל בתצורה אחת, משמע כולם חייבים לעבוד לפי תצורה מסוימת, כדי שיהיה בזה אחידות, ולא כל אחד יצטרכו לפתח בשבילו דרכים מסוימים, דרכים אחרות בשביל לעבוד איתו. אז Azure CNI זה flavor שרץ על AKS, משמע זה network plugin של AKS, שבעצם אומר שכל ישות שקיימת בקלאסטר, משמע נודים, פודים, וכל שירות שיש לו תקשורת, משמע שהוא יכול לתקשר, יש לו IP שהוא חלק מה-Azure Virtual Network, משמע, אם יש לי IP, למשל, address space של 10.0.0.0.16 לצורך העניין, אז פוד יכול לקבל 10.0.0.16, אוקיי, סתם אני זורק, ואם יש לי VM בתוך ה-Virtual Network הזה, הוא יכול לדבר ישירות עם הפוד, משמע, בלי סרוויס. זה בניגוד למשל לקיובנט, שזה בעצם עוד צורה מאוד מאוד נפוצה בקוברנטיס, שבעצם אומרת שכל פוד וכל סרוויס, אם הסרוויס הוא לא מטייפ של לוד בלנסר, הוא מקבל IP שהיא לוג'יקל, משמע היא לא באמת קיימת בתוך אג'ור, היא בעצם מסטק של קוברנטיס, שקוברנטיס בעצם ספציפית רק אליו, וזה אומר שהפודים יכולים לדבר אחד עם השני, אבל הם לא יכולים לדבר איתך, לדבר החוצה, אוקיי? הם יכולים לדבר החוצה, רק כשהם עושים את זה דרך נאטינג, משמע כמו הראוטר שלכם בבית, שעובד בנאטינג, אז בקיובנט זה עובד גם בנאטינג. זה לגבי זה, עכשיו לעומת קליקו וכו', אז קליקו זה גם אימפלמנטציה של CNI, שהיא ספציפית לא נתמכת ב-AKS, היא נתמכת בצורך העניין ב-AKS Engine, אם אתם רוצים להתקין, אבל מה שכן נתמך ב-AKS זה הנטוורקינג, סליחה, זה הפלאגין מנג'ר של קליקו, זה מה שאני יכול להתקין קליקו, בתור Network Policy Manager על AKS, ואני יכול לנהל את ה-Network Policy שלי דרך קליקו. עוד שאלות אליי או לשרון? דיברת על ה-ACR, Azure Registry, כן. האם אפשר לעשות אותו חשוף רק לפודים, ואז בעצם להגן עליו? כן, כן, יש SKU, יש ל-ACR כמה סוגים של SKU, שזה בעצם הטיר שלו, יש לו basic, standard ופרימיום, בפרימיום ACR תומך בפיצ'ר שנקרא private link, שזה בעצם לוקח שירות פאסי, ועושה אותו חלק מה-virtual network שלכם, ואז הוא לגמרי חסום, משמע במקום שיהיה לו public IP שהוא כמובן זמין באינטרנט, הוא מקבל IP שהוא כמובן חלק מהסטאק שלכם, כמו שאמרתי 10.0.0.16, אז הוא יקבל סתם 10.0.0.4, ואז כמובן הוא non-routable, משמע אי אפשר להגיע אליו מהאינטרנט, וכמו שאמרתי בהתחלה, ACR ו-AKS תומכים בתהליך שנקרא attach או coupling, שזה אומר ש-AKS מתקשר ישירות עם ACR בלי צורך בסיסמה או בשם משתמש, זה כמובן דבר שהוא מאוד מאוד נוח, אם אין לכם את הקשר הזה, למשל בקליל בקוברנטיס, אם אתם תריצו קוברנטיס במקום אחר, יש צורך בתוך הקלאסטר שלכם בסיקרט, שנקרא image pool secret,
שכמובן רלוונטי לקונטיינר רג'יסטרי שאתם מנסים לדבר איתו, משמע שם משתמש וסיסמה, בלי זה, זה כמובן לא יעבוד. תודה רבה. לקחת לי טיפה או יותר נכון, הרמת לי לסשן של קוברנטיס סקיוריטי, שמיועד בהמשך, אבל אחלה שאלה. מעולה, תודה. עוד שאלות? אני חושב שכולם מרותקים עצם העובדה שנשארו לא מעט אנשים עד שעה כזאת, הרבה מעבר לצפוי. אבל אם יש למישהו שאלות, אז שרון כאן, נדב כאן, נצלו את העובדה. אני חושב שהם הזריקו לנו מסה של מידע, אז תרגישו חופשי לשאול. אני באמת אנצל את ההזדמנות לעוד שאלה אחת, אם אין לאף אחד שאלה. אנחנו פשוט רצנו על, הייתה את המצגת שהיה כתוב פרוד במקום פוד, עם כל הארכיטקטורה של קוברנטיס, כן. שבאמת הייתה סופר סופר מעניינת, ונדב באמת העברת אותה בצורה מדהימה, עם כל הקומפלקסיטי שהייתה שם. תודה רבה. עכשיו השאלה שלי, אם תוכל לפרט טיפה יותר על הקונטרולר, הנה עוד רגע הוא יגיע לסלייד, על הקונטרולר מנג'ר, אמרת שהוא באמת תפקיד מאוד מאוד חשוב בכל האורכסטרציה של הקוברנטיס, אתה יכול כאילו להסביר למה הוא כל כך חשוב, ואם הוא למטה, אם אין לו טועה, אמרת שאי אפשר שהקלאסטר ימשיך לעבוד בצורה תקינה, אז אם תוכל לפרט על זה עוד טיפה, אני ממש אשמח. בשמחה, אז ככה, לגבי הקונטרולר מנג'ר, כמו שאמרתי, יש לו הרבה מאוד תפקידים, בגלל שהוא דואג בעצם ל-desired state, משמע, הוא תמיד זה שבוחן את ה-running state, משמע, את הקלאסטר שהמצב נמצא בו כרגע, ל-desired state, שזה בעצם המצב שאתה ביקשת שיהיה בקלאסטר, אוקיי? אז אם הקונטרולר מנג'ר הוא למטה, אז מה שקורה בעצם זה שאין לי את השומר הזה, אין לי את השוטר הזה שמסתכל על הקלאסטר ודואג שכל הפודים שלי יהיו במספר שאני ביקשתי, אז אם הוא למטה, יש סאב פיצ'ר בתוך קוברנטיס שנקרא רפליקה סט, אוקיי? הקונטרולר מנג'ר הוא בעצם זה שמייצר לי רפליקה סט עבור הדיפלוימנט. הרפליקה סט זה בעצם חלק מהדיפלוימנט שנוצר על ידי הקונטרולר מנג'ר, והוא בעצם זה שמסתכל ספציפית על כל דיפלוימנט לראות מה המצב שלה. עכשיו, אם הקונטרולר מנג'ר למטה, זה בעצם אומר שהרפליקה סט הזה למטה. ואז מה שקורה לי במצב כזה, זה שיש לי שתי בעיות. בעיה מספר אחת, זה ברגע שמיוצר לי דיפלוימנט חדשה, או סטייטפול סט חדש, אני לא דיברתי עדיין, אז מה שקורה בעצם, זה שאין לי רפליקה סט. מה שקורה בעצם זה שגם הרפליקה סט הזה לא ייווצר לי, משמע, ייווצר לי חצי דיפלוימנט, בלי הרפליקה סט, ומה שיקרה בעצם זה שאם נפל לי מאיזושהי סיבה, אקאונט, למשל, בדיפלוימנט שהראיתי לכם מקודם, היה לי רפליקה 3, אוקיי? אז הרפליקה סט שלי לא עובד, משמע אם נפל לי מ-3 ל-2, אין את הקומפוננט, סליחה, שיקים את השלישי מחדש. למה? כי אין את השוטר הזה שיסתכל, להגיד לי, נפלתי מ-3 ל-2, ה-desired state וה-running state שלי הם לא שווים, אני צריך לדאוג להקים עוד פוד. היי, סקיידולר, מה אתה אומר? תקים לי עוד פוד. אוקיי, תעבור לי להקים עוד פוד. אז אם ה-replication controller, / controller manager, למטה, אז ההליך הזה פשוט לא קורה. זה בעצם כמו האוטוסקלינג ב-AWS? כן, רק שבקוברנטיס אוטוסקלינג זה עולם אחר לגמרי. יש פה שתי שירותים, אחד מהם נקרא הורזונטל פוד אוטוסקיילר, והשני נקרא קלאסטר אוטוסקיילר, שהם עושים את התהליך הזה. HPA, הורזונטל פוד אוטוסקיילר, הוא עושה את הסקיילינג של הפודים, קלאסטר אוטוסקיילר עושה סקיילינג למכונות, וזה לגמרי עולם אחר, זה פשוט לא הספקנו להגיע לזה, אבל אני יכול לעשות סשן שלם רק על סקיילינג, ואיך מבצעים את זה. אייל שאל פה שאלה, איך עובד הניהול של המאסטרים, ולמה זה לא ניהול לעצמי? אז אחד הבעיות הגדולות בקוברנטיס, זה בעצם הניהול של המאסטרים. יש שתי גישות לקוברנטיס, אחד מהן היא נפוצה בנקט קיוב ADM, זה בעצם אומר שכל המאסטר קומפוננטס, הם בעצם פודים שרצים על המאסטר, הם סטטיק פוד, אני רוצה להיכנס לזה, זה עוד סוג של פוד, ואז זה אומר שהם תמיד תמיד רצים, ויש תהליך שנקרא בוטסטראפינג, משמע שאתה הופך את כל הקלאסטר, וכל מה שאתם רואים כאן, זה בעצם סרוויס לינוקסי, שיושב על המכונה, והוא לגמרי סרוויס דיאמון, לכל דבר בעניין של לינוקס,
אז שתי הגישות האלה הן טובות, הגישה יותר נפוצה היא QBADM, AKS לא משתמש לא בזה ולא בזה, יש לו אימפלמנטציה שאני לא יכול לדבר עליה, שהיא עושה את כל זה לחלוטין שונה, עם המון קוסטומיזציה פנימית שבוצעה במייקרוסופט, אז למה זה לא ניהול עצמי? אז הניהול של קוברנטיס בצורה עצמית הוא מאוד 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 בעייתי, אני ספציפית בתפקיד שלי, אני דואג לדבר הזה, הרבה מאוד לקוחות של מייקרוסופט בישראל ובחול, וזה לגמרי מחלה גדולה מאוד. גם למה באמת? למה באמת לעשות את זה? אם אתה מנהל בעצמך, הרי אף אחד לא באמת רוצה לנהל את את המאסטר, אתם רוצים לנהל את הקלאסטר, אתם רוצים להשפיע על איך הוא מתנהל, אתה לא באמת רוצה לפצ'פץ' אותו ולאפגרייד אותו ולעשות את הדברים, זה מיותר, זה עבודה שהיא מיותרת, תן למייקרוסופט לעשות את זה בעצמך, בעצמה, בשבילך, תרוויח. דבר שני, אתה לא משלם על זה, תראה איזה מדהים, אם היית מנהל את המאסטרים בעצמך, היית מרים VM משלם עליהם, במייקרוסופט אתה לא משלם, זה יתרון מאוד מאוד גדול, בקלאסטרים, בעניינים אחרים, זה לא תמיד קיים, אז אתה מרוויח פה מכל הכיוונים. יש פה עוד משהו קטן של פאריטי, שלמשל קיובלט, חייב להיות באותה גרסה, בכל שאר המקומות, משהו אם אתם עושים פה טעות, אתם יכולים להפיל את הקלאסטר, וזה משהו כמובן שהוא בקלאסטר מנג' זה כמובן לא יקרה, יש פה עניין של תחזוק של הקונטיינר אנג'ן, הגרסאות שלו, ניהול של קיו פרוקסי, הרי קיו פרוקסי מתעדכן כמובן, יש פה גם שירותים שלא נמצאים פה, כמו למשל קור DNS, שהוא חלק בלתי נפרד מהקלאסטר, גם אותו צריך להתקן, צריך לדאוג לאביליביליטי שלו, יש פה הרבה מאוד דברים שמבחינת תחזוק עצמי זה די סיפור, וזה החוזק כמובן של AKS בקטע הזה, איך עובד הניהול של המאסטרים? אז כעיקרון, אנחנו מנהלים הכל אצלנו, המאסטרים הם חלק מטנט פנימי של מייקרוסופט שאתם לא תראו אצלכם, אם אתם תריצו kubectl get nodes אצלכם במכונה, בבית שלכם, אתם לא תראו את המאסטרים כחלק מהסטק שאתם רואים, בגלל שהמאסטרים לא יושבים באמת אצלכם בטנט, יושבים בטנט שלנו, אנחנו דואגים לאביליביליטי שלהם בכל סוגי האביליביליטי, גם לריפיירינג, גם להילינג, גם לגרסאות שלהם, אנחנו גם דואגים להתקן אותם שתמיד יהיו בגרסה העדכנית ביותר, דואגים לכל מיני פיצ'רים פנימיים שדואגים להלט של הקלאסטר, שעליהם אני לא יכול לדבר, אבל שתדעו שדברים כאלה קיימים, ובגדול אנחנו דואגים לשלמות של המאסטרים. מי מבצע סקייל ל-ACD? אנחנו עושים את זה, זה אוטומטי, אבירם, זה נורא משתנה, יש לנו תהליכים פנימיים שמזהים את ה-workload על הקלאסטר, ואם צורך לבצע סקייל ל-ACD, אנחנו אלה שעושים את זה, כמובן שזה לא מבקשים את זה מהלקוח, כי ACD הוא חלק כמובן בלתי נפרד מהקלאסטר. ממליצים על הסמכות של CKS, CKA, כן, לגמרי כן, אני ספציפית עשיתי CKA לפני תקופה, זו הסמכה שאני מאוד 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 ממליץ עליה, מאוד כיפית, מאוד מעניינת, 100%. גם נעשה על זה סשן. כן, אני מעביר סשן, אחר עוד כמה זמן אני חושב, אני לא יודע מתי, כן, על CKA, CKS אני עוד מעט עושה, יש גם כמובן את CCAD, שלא הוזכר, שזה משהו שהוא קצת יותר entry level, עשיתי את CKA, מתלבט ללכת על CKS, כן, תלך על זה, זה עולם אחר, ממליץ לך מאוד ללכת על CKS, אני לגמרי לומד על זה עכשיו, זה מאוד מתקדם בעולמות הסיקיוריטי, ויש פה את אלי שהוא תותח בעולמות הסיקיוריטי, אז CKS זה תעודה שמתמחה בסיקיוריטי בקוברנטיס, אני לגמרי ממליץ לעשות אותה. עוד שאלות אליי לשרון. הלו, כן, כל השאלות שאלינו אני חושב שעניתם, אם יש שאלות מישהו רוצה לשאול בצ'אט הזה, תשאלו, נענה. או שתפתחו מיקרופונים, זה הכי טוב. ואם לא, אז בואו נעשה איזשהו סיכומון מאוד מאוד קצר. קודם כל, תודה למי שהצטרף, תודה למי שנשאר הרבה אחרי הזמן. ותודה ענקית ענקית לשרון ונדב. היה באמת סשן פורה, מעניין, מרתק. חבר רשמו לי כבר בוואטסאפ, אנחנו רוצים עוד, אז תודה ענקית, ואנחנו ניפגש שבוע הבא באותו מקום, באותה שעה, באותו זמן, להמשך של מה שדיברנו היום, זה יהיה עם אלדד פורמן,
גם ממייקרוסופט, אז יהיה לנו סשן המשך מעניין מאוד, וכמובן שרון ונדב יחזרו לנו בהמשך עם סשנים נוספים, כמו זה של ההסמכה בדצמבר, אז תהיו איתנו בערוצים השונים, ותתעדכנו. ושיהיה אחלה ערב לכולם. תודה רבה. הסשנים, כל הסשנים הם מוקלטים ויועלו לערוץ של הריאקטור ביוטיוב. יהיה לנו פלייליסט חדש של התוכנית הזאת, וממש בימים הקרובים אנחנו נעלה את הסשן שהיה אתמול, הסשן הנוכחי, ואלה שיבואו גם אחרי. איפה רואים עוד מידע על המפגשים, על התאריכים ושעות? אנחנו נמצאים בכל מיני קבוצות, וואטסאפ, טלגרם, בפייסבוק, במיטאפ, שמתי את הכישורים האלה כאן בצ'אט, בלינקדין אנחנו גם נמצאים, כל אחד איפה שטוב לו. מה אני אמור לחפש? אני פשוט חדש לפלטפורמה הזו אליכם. אוקיי, אוקיי, אז בוא אני אשתף לך משהו מהיר. הגעתי במקרה. זה בסדר גמור, ככה כולנו מתחילים איפשהו. לגמרי, נהניתי, אז אני רוצה עוד תכנים. יאללה, איזה כיף לשמוע, איזה כיף. אז שמתי את הקבוצה בפייסבוק, שם אנחנו מעדכנים לגבי חלק מהדברים. בקבוצות יש יותר תעבורה של פורום, דיונים, שאלות, שיתופי ידע, פרסומים של מפגשים וכן הלאה. מעולה, אני אסתכל, תודה. וכן, מישהו רשם כאן, אורן רשם, שהיה מעניין וסופר מקצועי, אני שותף לדעה. ויאללה חברים, איזה כיף היה היום, אנחנו ניפגש שבוע הבא, ושוב,